אז שלום לכולן, שלום לכולם, אנחנו מקוות שאתם בטוב עד כמה שניתן בימים מייאשים אלו. אנחנו קוראות שוב ושוב בחדשות, גם מהמלחמות האחרונות אליהן ישראל יצאה, שההתקפות מתאפיינות, כמו הג'נוסייד בעזה, באגרסיביות מחרידה כלפי מערכות הבריאות השונות. בלבנון נהרסו מעל 100 בתי חולים ומתקני בריאות, וכ-40 אנשי צוות רפואי נהרגו בהתקפות ישראליות. באיראן הושמדו בתי חולים, ביניהם גם מרכזים לטיפול בילדים. מתקפות אלו כמובן אינן מקריות. הרס מערכת הבריאות יוצר משבר מתמשך, מערער את תנאי הקיום הבסיסיים ביותר, ומשבש את עצם האפשרות לחיים, לטיפול ולהחלמה, ובכך פוגע לא רק בהווה, אלא גם ביכולת להשתקם בעתיד בר קיימא. האורחת שלנו היום, דוקטור מיכל פלדון, התארחה אצלנו באוגוסט 25 והציגה בפנינו תמונה קשה מאוד של הרס שיטתי של מערכת הבריאות בעזה. היום היא שבה אלינו, אך התמונה, אני מתארת לעצמי, נותרה כעינה, אולי אף החריפה בממדיה לנוכח התמשכות הג'נוסייד. מיכל פועלת יחד עם רופאים נוספים לפתיחת מסדרון הומניטרי שיאפשר פינוי חולים מעזה לגדה לצורך קבלת טיפול רפואי. אנחנו נשמע ממנה היום מתוך הקשרים הישירים שהיא מקיימת עם צוותים רפואיים בעזה על מצבה הנוכחי של מערכת הבריאות, ואנחנו מודים לה מאוד שהיא הצטרפה אלינו שוב. אז תודה רבה מיכל. אנחנו כרגיל, מיכל תדבר במשך 8 דקות, אתן מוזמנות לכתוב את השאלות שלכן בצ'אט, ולאחר שהיא תסיים את דבריה ננהל דיון. תודה מיכל. תודה לכם. אני אפתח את המצגת. אוקיי, אז אני בעצם לא רוצה לדבר על מה שקרה לפני הפסקת האש, כי גם אתם יודעים וגם זה פשוט אינסופי, חלק יהיו מדברים שכן יחזרו על דברים שהיו. אני כן רוצה להזכיר את הדוח של בצלם ורופאים לזכויות אדם שיצא גם הוא באוגוסט 20 ביולי 25, כי הדוח של רופאים לזכויות אדם ספציפית באמת תיאר איך המדיסייד או הרס מערכת הבריאות הוא כשלעצמו מסביר ג'נוסייד על מלא בלי שום דבר אחר נוסף. מי שלא קרא את הדוח אני ממליצה מאוד לקרוא את הדוח, ובעצם זה אחת הפסקאות הראשונות שיש שם, הם מצליחים להראות איך ההרס היה שיטתי, איך הוא היה מתוכנן מראש, ואיך הוא התחיל באמת בשיטה מאוד מאוד ברורה, עושים מצור על בית חולים, גורמים לפינוי של כל הרופאים, כל הצוות, כל העקורים היו מחנות עקורים מאוד מאוד גדולים בבתי החולים, התחילו בצפון, הורידו אותם לאט לאט למטה, וככה עשו בשיטתיות לאורך כל הרצועה, כשבמקביל הורסים ציוד, כשבמקביל לא מאפשרים הכנסת ציוד, לא מאפשרים הוצאת חולים, והורגים או עוצרים ביחד סביב 2,000 עובדי רפואה. השקופית הזאת, אני תמיד מראה אותה בכל אחת מהמצגות שלה, היא שקופית של פרוז סידווה, לקחתי לו אותה, אני מאוד אוהבת אותה, היא בעצם מראה שמכל שנות הלוחמה בעולם, בטח במאה ה-21, כנראה גם במאה ה-20, עזה היא המקום שנפגע הכי הרבה ביפר, חד משמעית המקום שבו מערכת הבריאות נהרסה באופן גורף יותר מבאזורי לוחמה אחרים. מה יש היום? היום מתוך 36 בתי חולים יש 18 שעובדים חלקית, זאת אומרת אין אף בית חולים שעובד באופן מלא כמו שהוא עבד לפני 7 באוקטובר, וגם מתוך המרפאות שחלקן הגדול המרפאות ראשוניות במחנות העקורים, בערך 50% עובדים חלקית. כמו שאתם רואים במפה, בצפון הרצועה אין שום דבר, כלומר כלום. כדי לקבל טיפול רפואי צריך ללכת ברגל בעצם עד שיפה או אל ההלי שהם הרבה יותר מרכזיים, אין שום דבר בצפון, ולמעשה אין גם שום דבר ברפיח ובדרום הרצועה, ולכן מי שגר בצפון או ברפיח חייב לנדוד כדי לקבל טיפול רפואי. מה עוד קרה? הציוד חסר, איננו, לא קיים, הדוגמה באמת הכי קיצונית זה MRI, אין מכשיר MRI ברצועה, יש ילדים, אני יכולה לדבר על ילדים מחלות כרוניות, שאילו הייתי יכולה לעשות כל מה שאני רוצה, יש ילדים שהייתי מביאה רק ליום אחד לישראל כדי לעשות MRI ולחזור, כי באמת אין שום מעקב אחרי המחלה שלהם, אין MRI, יש שליש ממכשירי ה-CT, שליש ממכשירי הרנטגן הרגילים, אין את הציוד הכי בסיסי כדי לקיים רפואה, וכל הזמן יש גם את המספר הזה של 50% שקשור לתרופות, זאת אומרת 50% מהמטופלים אין להם גישה
לתרופות הרגילות שלהם באופן שוטף, ו50% מהתרופות אין בכלל. זה המספר שצריך להכיר. לגבי מחסור בצוות רפואי, אז בעצם 14% מכלל הצוות הרפואי בעזה עבד במהלך המלחמה, או שהוא נהרג, או שהוא נפצע, או שהוא הפסיק לעבוד, או שהוא נעצר, או שהוא הצליח לברוח מעזה. זה בדרך כלל מדובר על תחילת המלחמה, אבל חלק גדול מהרופאים המאוד מאוד בכירים בעזה הצליחו לברוח מעזה בתחילת המלחמה, אז מראש עובדים עם הרבה פחות צוות רפואי, וישראל ממשיכה לאסור על צוותים רפואיים זרים להיכנס. בהתחלה זה היה רק רופאים ספציפיים שהפריעו לה, כמו פרוז סידווה, ובהמשך זה פשוט היה צוותים שלמים שהם לא מאפשרים להם כניסה. לגבי הציוד, אז אחרי הסכם הפסקת האש נכנסו כמויות קטנות של ציוד רפואי, לא כמויות מספקות. כל זה נכון ללפני סגירת המעברים עם תחילת המלחמה באיראן. אחרי סגירת המעברים יש שוב ירידה של 80% בכניסת משאיות סיוע. הכל כל הזמן מוגבל בגלל הדואל יוס. אני רק אזכיר מה זה. בעצם מדינת ישראל הגדירה על כל אחד ואחד מהציוד הרפואי, האם הוא כן או לא דואל יוס. דואל יוס אומר שהוא יכול לשמש לצרכים רפואיים, אבל הוא יכול לשמש גם לטרור מבחינתם. תחת זה נכללים מכשירי סטורציה לאצבע שמוגדרים כדואל יוס, תחת זה נכללים המקררים ששומרים על חומר חיסון שמוגדר כדואל יוס, אז יש חיסונים אבל אין מקרר שיחסן אותם, תחת זה מוגדר ציוד לטרכיוסטום, כמעט כל דבר מוגבל בגלל דואל יוס, ואין חוקיות למה נכנס ומה לא. כלומר, זה לא שהרופא שיושב בעזה יודע, טוב, בחודש הקרוב אני אקבל ככה וככה, אף אחד לא יודע, אין להם מושג, לפעמים נכנס ציוד, לפעמים לא נכנס ציוד, לפעמים יש, לפעמים אין. עיקר המחסור הוא ציוד של טיפול נמרץ ופגיות, ציוד שדרוש לבדיקות דם פשוטות, התרופות, כמו שאמרתי, אין בכלל כימותרפיות, בכלל, פשוט אין. חסר ציוד חבישה באופן דרסטי, יש אלפים של מטופלים שעדיין עוברים החלפות 5 פעמיים 3 בשבוע ואין את הציוד, ואין פרוטזות בכלל למעל 5,000 קטועי גפיים. כן נבנו מבנים חדשים, אני מניחה שראיתם את המבנה המפואר שנבנה בשיפרה, יש לו פסאדה מאוד מאוד יפה, אבל הציוד נושאר חסר. ואחת הבעיות העיקריות שעליו מדווחים כרגע בעזה, ואנחנו רואים בכל הדוחות שיוצאים, זה המחסור בכל הציוד שקשור להספקת חשמל ובגנרטורים. יש גנרטורים, אבל הציוד שדרוש להחזקה השוטפת שלהם לא נכנס, ולפחות הם מדווחים שבחודש הקרוב, אם לא ייכנס הציוד הרלוונטי, בתי החולים לא יוכלו להמשיך להתקיים על גנרטור. אני אדבר על הנושאים שהיו בעזה בעייתיים וקצת אגיד מה קורה איתם עכשיו. אז מבחינת רעב, שיא הרעב היה ביולי-אוגוסט 25, המצב השתפר, אבל עדיין יש רעב ותת תזונה חריפה בילדים. אנחנו מדברים על, ביחס לינואר שנה שעברה, 120% יותר, זאת אומרת יש פחות מבאוגוסט, אבל יש המון באופן כללי. כל המגפות מתפשטות מהר מאוד, אנחנו מדברים קודם כל על מחלות נשימתיות, אחר כך על מחלות שלשולים ובסוף על מחלות עור, בעיקר סקאביאס. ראינו מה קרה עם השפעת בנובמבר-דצמבר האחרון, אנחנו קצת הקדמנו אותם, כי אצלנו זה התחיל באוקטובר-נובמבר, וכל הזמן אז שאלתי את ניר חסון, אוקיי, מה קורה, לא הייתה שפעת עד שהייתה, וזה היה אסון באמת. אז כל מחלה מגפתית למיניה עושה בעיה שהיא הרבה יותר גדולה ממה שהיא עושה פה כמובן. תסמונת האוהל הרטוב, תנאי המחיה, המחסור בציוד רפואי, כולל המחסור בציוד לאסמה, באמת עושות קטסטרופה סביב מחלות נשימתיות פשוטות. מחלות כרוניות, שזה העיסוק שלי, ולכן גם עסקתי בזה בהקשר של עזה, אז המוני חולים כרוניים בעזה, בעצם המרפאות נותנות, גם המרפאות וגם בתי החולים, עדיין עיקר המענה ניתן לחולי הטראומה, ואלה שאז עברו טראומה, ואלה שעוד סוחבים סיבוכים של טראומה עכשיו, החולים האורתופדיים, החולים עם אסטומה, יש מעט מאוד התייחסות לחולים הכרוניים, אין תרופות, ואז או שאין להם בכלל והם ויתרו על הטיפול התרופתי, או שהם לוקחים את מה שיש להם באיזה מינונים מאוד מאוד מופחתים כדי שזה יישאר יותר זמן. החולים הכרוניים הם לא המועמדים לפינוי מעזה, לא שאחרים מתפנים, אבל הם בוודאי לא המועמדים, ואין להם כאילו גם מענה בעזה, אין להם מענה מחוץ לעזה. ייקח שנים עד שנראה חלק מהנזקים ארוכי הטווח של מחלות כמו סכרת ויתר לחץ דם, ובכמה מחקרים שבכל זאת הדגימו, אז מדובר על 25% מהחולים שלא קיבלו תרופה למעל חודשיים, מחצית מחולי אפילפסיה שמדווחים על התקפים בלתי נשלטים כי אין להם טיפול תרופתי, ורבע מחולי אסמה שדרשו אשפוז בגלל התקף קשה, שוב כי אין להם טיפול סטנדרטי תרופתי. תמותה,
אנחנו לא יודעים, זו אחת השאלות הגדולות לגבי עזה, אני מניחה שבכל ראיון עם איש שעוסק בזה, זה מוזכר, אנחנו לא יודעים מהם הנתונים על תמותה שהיא לא מפגיעה טראומטית ישירה, לא ידענו במהלך המלחמה ובעצם גם לא ידענו אחריה, זאת אומרת גם כשהייתה מגפת שפעת ושאלנו ספציפית מה קורה, מה המספרים, לא הצלחנו לקבל מספרים של תמותה, הדאטה לא קיים והוא גם לא יהיה קיים כי אין אלקטרוניק מדיקל רקורד של חולים בעזה, אין בעצם מערכת שמנהלת את התיקים, לא הייתה במלחמה ואין גם עכשיו, במלחמה עצמה גם לא היה נייר ועט, אז יש ממש כאילו המוני מטופלים שלא תועדו בכלל, אבל גם עכשיו אנחנו לא באמת יודעים לגבי המספרים הרפואיים, ואנחנו לא יודעים שום דבר על תמותה, לפעמים יש לנו נתונים עקיפים, אז למשל אנחנו יודעים שלפני המלחמה היו 1,244 חולי כליות שנזקקו לדיאליזה, והיום יש 622. מתוך הרשימה כנראה רק 30 נהרגו מפגיעה טראומטית, כלומר אתם יכולים להבין שבעצם 600 מטופלים מתו מאי ספיקת כליות, אבל זה באמת איזשהו נתון עקיף כדי להבין את זה. במסדרון ההומניטרי או פינוי רפואיים, כי זה באמת הדבר שאני בעיקר מתעסקת איתו, אז יש 18,500 מטופלים שמחכים לצאת מעזה, מתוכם מעל 4,000 ילדים, זה כולל את כל חולי הסרטן, זה כולל את החולים שצריכים ניתוחים שלא קיימים, אין מנתח לב ילדים בעזה, אין נוירוכירורג ילדים בעזה, פשוט אין מי שיבצע את הניתוחים, זה נכון שגם אין ציוד לניתוח אילו היה מי שיבצע אותם, אבל גם אין מי שיבצע אותם. כל הילדים והפצועים שהוכנס להם פיקסייטור חיצוני לשברים או להרס עצמות, אז הם מסתובבים כבר שנתיים עם הפיקסייטור החיצוני ואין אורתופד שיוציא אותם. אין כירורג כללי שיסגור את הסטומות, אנחנו מדברים על מאות חולים עם סטומה במעי. אז פשוט יש ניתוחים שאין דרך לבצע, ויש כמובן את הילדים עם המחלות הכרוניות, המטאבוליות, והילדים עם התת תזונה שעדיין מחכים לצאת. מעבר רפיח נפתח בתחילת פברואר, ובעצם נשאר פתוח למשך חודש עד המלחמה עם איראן. במהלך החודש הזה יצאו רק כ-300 חולים דרך המעבר, מה שאומר שבקצב הזה, כדי לפנות את כל מי שצריך להתפנות, ייקח 5 שנים, וכאמור נסגר שוב המעבר. סך הכל מאז אוקטובר 23 יצאו 11,000 איש מהרצועה, בעיקר במהלך הפסקת האש הגדולה בדיוק שנה שעברה. ארצות הברית לא מקבלת מטופלים בכלל, אירופה מקבלת בודדים, רוב הטיפול שכן הצלחנו להוציא אליו אנשים היה מצרים וירדן, וגם הם ממש לא ששות לקבל מטופלים. ישראל מסרבת בכלל לקבל מטופלים, זה לא עומד על הפרק, והיא גם מסרבת למסדרון הומניטרי, זה מחכה לבגץ, הבגץ היה אמור להתקיים ביולי, וכן ביקשנו להקדים אותו, ולכן שבוע הבא יש את העתירה של הבגץ לפתיחת המסדרון ההומניטרי. המשמעות של המסדרון, מעבר לזה שבגדה ובמזרח ירושלים, יש את הפסיליטיז ואת הרופאים שיכולים לטפל, בטח בילדים, אפילו בכמויות הקיימות, מעבר לזה זה גם הפתרון הפשוט ביותר, זה גם הפתרון הכלכלי הכי הגיוני, כי הרשות תשלם על הטיפול של הילדים האלה, וזה לא דרך לבצע דיספלייסמנט, להבדיל ממעבר למדינות אחרות, שבהם שאלת הטרנספר כל פעם עולה, פה ברור לחלוטין אנחנו נעביר ילד לקבל את הטיפול, הוא יקבל את הטיפול והוא יוחזר לעזה. אז שמה זה עומד, ואני אשמח לענות על שאלות על זה, כי באמת בזה התעסקנו בעיקר. בעיות עתידיות שאני יכולה לראות, או שכבר אפשר לראות, אחד זה הרפואה הפרטית, זה משהו שצץ בחודשיים 3 האחרונים, אנחנו מקבלים יותר ויותר בקשות למימון ותרומות, אני מניחה שגם אתם נתקלתם בזה, לניתוח פרטי מסוים, בעצם חלק מבתי החולים הפכו להיות פרטיים בחלקם, לא הייתה רפואה פרטית בעזה לפני אוקטובר 23, בטח לא מוצהרת, וחלק מהניתוחים לא נעשים בכלל במסגרת הרפואה הציבורית, אבל הם כן מוכנים לעשות אותם בצורה פרטית, והם דורשים המון כסף על הפרוצדורות. בריחת מוחות, ברגע שהמעברים ייפתחו עוד ועוד צוותי רפואה יצאו מעזה, בטח האנשים הצעירים, בטח הסטודנטים, יש חוסר עניין עולמי בעזה, זה אתם יודעים ואתם רואים, פחות ארגונים הומניטריים פעילים ברצועה, חלק זה בגלל לחץ ישראלי, אבל חלק זה פשוט כי הם עצמם ויתרו או עזבו או שולחים פחות נציגים.
אנחנו רואים את הנזקים ההולכים וגוברים הבריאותיים של משמעות של העקורים, של האוהלים, של המחלות הכרוניות המוזנחות, וזה יהפוך לעניין רפואי שיהיה מאוד מאוד קשה להשתלט עליו, וזאת המצגת. תודה מיכל. סליחה, דיברתי מאוד מהר. יש הרבה מאוד שאלות. בפעם הקודמת עצרנו אותך לפני שסיימת, והייתה תרעומת עזה בקרב הקהל, אז היה לי חשוב שתסיימי היום. אז יש כאן שאלה של הילד בנוגע לנקודה שהזכרת של העזיבה של הצוותים ההומניטריים. האם יש עדיין רופאים שמגיעים לעזה? כן, מגיעים צוותים, מגיעים פחות. הרבה פחות, זאת אומרת, היו רגעים נגיד שלבית החולים בנאסר ביום נתון הגיעו 40 קבוצות שונות של רופאים זרים, זה ממש לא קורה, זאת אומרת, יש שם רופאים זרים בכל רגע נתון, אבל אנחנו מדברים על ירידה דרמטית במספרים, אני לא יודעת להגיד בדיוק, אבל באמת סדרי גודל פחות. וואו. שואלים כאן מתי נחסמה היציאה לאשפוז בגדה ובירושלים? מה-7 באוקטובר. מאז ה-7 באוקטובר אין. כן, זאת אומרת, מאז, בעצם לפני ה-7 באוקטובר היו מאות מטופלים שהיו מקבלים טיפול בישראל, נגיד ב-2023 עצמה לפני ה-7 באוקטובר היו 400 ילדים שקיבלו טיפול רק בשיבא, בעזה. והיו מאות עד אלפים שקיבלו טיפול בגדה ובמזרח ירושלים, ובעצם כל השנים הגדה במזרח ירושלים היו מערכת רפואית ששירתה גם את עזה. בערך שליש עד 40% מהקפסיטי שלהם נועד לעזה. זו המטרה. ומה-7 באוקטובר המטופלים לא עוברים אלינו, ברור, והם גם לא עוברים לגדה ולמזרח ירושלים. בעצם גישה הצליחו, היה מקרה אחד שגישה הצליחו בשבועיים שלושה האחרונים, כן להעביר חולה אחד דרך בגץ לגדה, זה היה מאוד משמח כשזה קרה, אבל לא התפתח מזה כלום, זאת אומרת, זה לא יצר איזושהי מגמה שחשבנו שאולי תקרה. אולי נחזור לזה בקרוב באמת וגם לבגץ שלכם, אבל יש פה כמה שאלות שנוגעות לדרכי פעולה אפשריים. מה את חושבת יותר likely, איך לומר את זה, מה יותר בעל סיכוי, איזה מאבק צריך לנהל בדחיפות גבוהה יותר, לשבור את הסגר הרפואי או להתמקד במסדרון ההומניטרי? אז אני שמעתי אז שגם שאלו את זה את ניר חסון בהרצאה לפני שבועיים, מה הוא חושב שעדיף, אני לא יודעת לענות על זה, בתחושה שלי שני המאבקים לא מתקדמים לשום מקום, אני כשהתחלנו את המאבק על המסדרון ההומניטרי באמת חשבתי זה נורא ספציפי, זה נורא פשוט, זה להעביר מפלסטין לפלסטין, 20 קילומטר בתוך שטח ישראל, כאילו באמת לא הבנתי אפילו למה שתהיה בעיה, אבל הנה יש בעיה וזה לא קורה, בעיניי הכנסת הציוד היא בעיה הרבה יותר מורכבת, גם כי היא דורשת את אישורי המטפש, גם כי עכשיו כל המערך הזה עם האמריקאים, אני אפילו לא עד הסוף מבינה אותו, אני חשבתי שהמסדרון ההומניטרי יהיה פרויקט יותר קל, בינתיים זה לא נראה כך. את יכולה לספר לנו קצת על הבגץ הזה, בפרט בביקור הקודם שלך אצלנו, דיברנו על ההתנכרות של הרי למעשה, על הסירוב שלהם לנקוט עמדה. האם עכשיו הם תומכים בעתירה? לא, אז הרי לא תומכים בעתירה, העתירה הוגשה על ידי 5 ארגוני זכויות אדם, אנחנו ביקשנו שהרי תצטרף לעתירה, והם גם סירבו להצטרף לעתירה, אבל הם גם סירבו שאנחנו נבוא ונדבר איתם על זה, כאילו אפילו לשמוע אותנו הם סירבו. כן הצטרפה קבוצה של 32 רופאים בכירים, מנהלי מחלקות, שגם בגץ הסכים לצרף אותם מאוחר, והם גם באמת הצטרפו ויופיעו, זאת אומרת שבוע הבא כשתהיה את העתירה, גם יגיעו רופאים לדבר, וחלקם הם רופאים ישראלים עם מעמד מאוד מאוד גבוה, ולזה יש משמעות בעיניי, אבל לא הרי. יש בגץ, בעתירה של גישה שהתקבלה, היה איזשהו דיון במה הסיבות להענקת הרשאה במקרה המסוים הזה? לא, וזה גם היה לא סביר בעליל, זה בעצם חולה אונקולוגי שאין לו פרוגנוזה, והוא בעצם עובר לטיפול פליאטיבי, וממש לא ברור למה דווקא עליו הוחלט לאשר. אבל דווקא בגלל שהמקרה היה כזה לא צועק, חשבנו שהנה, אוקיי, זה הפתח להעביר עוד, וזה לא קרה.
השימוש הכפול הזה, מי למעשה מחליט מה משמש, מה עשוי לשמש שימוש כפול? אנשי משרד הבריאות ממש. מעורבים? אבל אין שום אפשרות אנחנו במשרד ניסינו גם הבריאות? באיזשהו שלב, בעצם אפילו חילקנו את זה בינינו כרופאים, לקחנו כזה ציוד, ממש כזה וכל אחד כתב 2 פסקאות על למה חייבים את הדבר הספציפי הזה, ולמה הוא לא יכול לשמש לשום דבר אחר. לא יודעת מה קרה עם זה, אבל לא קרה עם זה שום דבר. באמת, על חלק גדול מהקביעות אין בהם שום היגיון, זאת אומרת, זה פשוט הזיה, כן? אין בזה היגיון, וחלק באמת זה נראה כאילו זה נועד לטרפד מעמד ספציפי. החיסונים זה קלאסי, כי אפשר להעביר את החיסון, אפשר להעביר את המזרקים, יש כאילו צוות שמוכן לתת אותו, אבל המחלי קלקר שבהם מאחסנים אותו ממרפאה למרפאה, זה אסור. כמה נורא, פשוט נורא. אנחנו כבר מתקרבות, למעשה עברנו את הזמן של המפגש, אבל את יכולה אולי לספר לנו קצת על הקשרים שלך עם אנשי רפואה בעזה, ואיך, איזה כן. סוג של קשר אפשר לקיים, ומה את שומעת, איזה עדויות מאנשי רפואה שם? אז אני בקשר עם כמה רופאים, חלקם אתם מכירים, נכון? אז הדין דיבר פה, אז הדין שיהב, יש כמה רופאים שבעצם מההתחלה הסכימו לדבר איתנו, וגם המשיכו לדבר איתנו. זה עכשיו מאוד מאוד מורכב, זאת אומרת יש איזה פחד אמיתי מהחמאס בחודשיים האחרונים, ויש תחושה של כולם, כל מי שמדבר עם עזתים, שיש איזו נסיגה כזאת קצת לאחור, אבל אלה שיצרתי איתם קשר טוב, אנחנו ממשיכים לדבר, ויש לזה כמה שימושים. אחד זה שימוש לייעוץ רפואי, אני לא יכולה להגיד שהמון פעמים עשינו דרמות גדולות, אבל פה ושם אנחנו כן מצליחים ממש לתת ייעוץ מרחוק שמקדם ועוזר, ואולי אני אומרת את זה לעצמי, אני מקווה שזה נכון, שאולי גם מציל חיים. נתנו ייעוץ השבוע כזה לילד בן כמה ימים שנולד עם חסר בפקטור קרישה בעזה, והתקשר אליי מנהל בנאסר וביקש לדבר עם המטולוג ישראלי, ועשינו את הקישור הזה, ובאמת זה היה מאוד מוצלח הייעוץ הזה. אז חלק זה לייעוצים, חלק זה פשוט שהם מספרים מה קורה, הם מעבירים את המידע, ואני מפיצה אותו הלאה, או מעבירה אותו הלאה. ככה גם עושים העיתונאים הישראלים, זאת אומרת בעצם אנחנו כולנו עובדים עם אותם אנשי קשר. יש לזה המון קשיים, כן? היה זום שהיה אמור להתקיים, זוכרת כבר לפני כמה שבועות, בחסות אמריקאית על העניין של המסדרון ההומניטרי, והיו אמורים להשתתף כמה רופאים אמריקאים שהיו בעזה, אנשי הומניטריה אמריקאים, אני, מישהו מרלה, ועוד 2 רופאים עזתים שהם חברים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על בסיס יומי, אבל בסופו של דבר הם לא עלו לזום. הופעל שם המון לחץ פלסטיני, כנראה של ארגונים פלסטינים אמריקאים, והם דרשו מהם לא לעלות לזום, וזה היה מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, התגברתי על זה, כן, כולנו התגברנו על זה, אנחנו בקשר טוב, אבל זה קשר שיכול כרגע לפחות להיעשות רק מאחורי הקלעים, וממש לא נראה שאפשר כאילו לקחת את זה הלאה. וואו, אנחנו נצטרך לסיים. אני מאוד מאוד מודה לך על התמונה הברורה והקודרת הזו, וכמובן על המאבקים הבלתי פוסקים שלך והעבודה הנחושה. אז תודה רבה מכולנו כאן. תודה שהזמנתם אותי, תודה שאתם מקשיבים, תודה. תודה רבה, ונקווה שהבג"ץ יתפתח ושתהיה תוצאה טובה. אמן, באמת אמן. אז תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו, ונתראה ביום חמישי.